חנוכה מתקרב ואני רוצה להראות איך שחז"ל הפכו את עצמם לאלוהים. פשוט כך. בואו תראו. בספר התורה, זה שהמאמינים, אני הולך תמיד לשיטת המאמינים. בספר התורה כתוב בדברים, פרק ד' פסוק ב', את הדבר הבא. לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגרעו ממנו לשמור את מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם. זאת אומרת, אלוהים בא ומבקש לא להוסיף על המצוות שלו וגם לא לגרוע. באים חז"ל ומוסיפים. מה הם מוסיפים? מוסיפו את מצוות חנוכה, מוסיפו את מצוות פורים. איך מותר להם להוסיף? עכשיו שימו לב. כשאתה מדליק נר חנוכה, תקנו חז"ל לומר ברכה. ומה נוסח הברכה? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. סליחה? אשר ציוונו להדליק נר חנוכה? אשר קידשנו במצוותיו? אלוהים ציווה אותנו להדליק נר חנוכה? הרי זה פשוט ברכת שקר. אלוהים לא ציווה את חנוכה. פה לא כתוב חנוכה, וחנוכה התחילה לקראת סוף בית שני. אז איך אלוהים ציווה את חנוכה? חז"ל היו ערים לבעייתיות שהם שמו את עצמם כאלוהים. ואז הם שואלים את השאלה הזאת. הם בעצמם שואלים את השאלה הזאת. במסכת שבת, דף כף ג' עמוד א', הם אומרים כך, איך זה שאנחנו מברכים וציוונו? הרי אלוהים לא ציוונו. אז הם אומרים, כי כתוב בספר דברים, פרק י"ז, פסוק י"א, רבי אביה אומר, כתוב על פי התורה אשר יורוך ועל המשפט אשר יאמרו לך תעשה, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. זאת אומרת, לפי חז"ל, הם לקחו את הפסוק הזה והם אמרו, אלוהים בתורה הסמיך אותנו, את חז"ל, לומר דברים אשר יורוך, ואתם חייבים לציית, אפילו אם הם שגו, אפילו אם אמרו על ימין שהוא שמאל, כל שכן אם הם באו ואמרו לך, אתה קיים את מצוות חנוכה. אז הם אומרים כך, איפה ציוונו אלוהים להדליק נר חנוכה? אלוהים ציוונו להדליק נר חנוכה בזה שהוא אמר שאל תסור מדברי חז"ל ומכל התקנות שלהם. אז זה כאילו אלוהים ציווה אותנו. עכשיו, למה זאת בדיחה? והאמת היא שמבחינתי זאת חוצפה. כי חז"ל לקחו סמכות לעצמם, העמידו את עצמם כאלוהים, כי הם יכולים לתקן תקנות וזה ייחשב כאילו אלוהים תיקן, מפסוק שהם שיבשו וסרסו אותו. תראו, בספר דברים פרק י"ז, פסוק י"א, כתוב על פי התורה אשר יורוך, ההקשר של המילים האלה הוא בהקשר של בית משפט. בא אלוהים ואמר כך, כשיש בית משפט ובא דין מול הדיינים והם פוסקים דין, יש מקרים שהדיינים יכולים לטעות כי הם בני אדם, אבל אתה חייב ללכת על פי פסק הדין, וזה מאוד סביר. זה גם בכל מדינה מתוקנת, בית משפט הוא הפוסק האחרון. יכול להיות שהוא טועה, יכול להיות, אבל אנחנו מקווים שהוא פחות יטעה. אנחנו שמים שופטים מקצועיים שמכירים את החוקים ושיבינו את המציאות, יחקרו בעדים, ובסוף יביאו משפט צדק. אבל גם אם הם טעו ואמרו על ימין שהוא שמאל, אתם חייבים לציית, וככה חברה מתוקנת יכולה להמשיך ולהתנהל בצורה סבירה. באים חז"ל ועקרו את המשמעות ואת ההקשר, וטענו שהפסוק הזה לא תסור ממנו, מהדבר, זה לא הולך על שופטי בית משפט, אלא זה הולך על חז"ל. איזה יופי. זאת אומרת, מעכשיו, כל מה שחז"ל אומרים, הם שמו את עצמם כאלוהים. זה כאילו אלוהים אמר. תגידו שזה לא חוצפה. לבוא ולהגיד, אנחנו האלוהים. אנחנו נוסיף ונגרע. למה? כי מה שכתוב, לא תוסיפו ולא תגרעו,
הכוונה לא לחז"ל, אלא לבני אדם שהם לא חז"ל. אסור לכם להוסיף ולגרוע. אבל חז"ל הם אלוהים. הם יכולים להוסיף חנוכה וגם להגיד את נוסח הברכה שאלוהים, מלך העולם, ציווה אותנו להדליק נר חנוכה, למרות שזה שקר גס. עכשיו, כדרכם של מאמינים, הם מחפשים בכל זאת, כי זה קצת מציק להם, בכל זאת אולי יש איזה רמז מהתורה שאלוהים רמז לנו שכן, אל תדאגו, יהיה מצוות חנוכה. אז בא הרמב"ן, איפה נמצא הרמב"ן? הרמב"ן על הפסוק במדבר, בספר במדבר פרק ח' פסוק שבית, אומר הרמב"ן שיש רמז לחנוכה מן התורה, ואז, ולכן גם כאילו אפשר לברך, וזה לא נחשב לא תוסיף ולא תגרע. למה? כי כתוב, דבר אל אהרון, ואמרת אליו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. אלוהים רמז בזה שהוא אמר לו, בעלותך את הנרות לאהרון, והכוונה על שבעת הנרות, לא על תשעת הנרות של חנוכה. בכל זאת, רמב"ן אומר, שמכאן רמז לחנוכה בבית שני על ידי חשמונאי שהם הכהנים, חשמונאים היו כהנים, על ידי אהרון ובניו, רצונו לומר חשמונאי כהן גדול ובניו. ואז הנה רמוז בתורה. אתם רואים שהמאמינים פשוט עושים צחוק מאלוהים, עושים צחוק מהטקסט של אלוהים, ופשוט אומרים ומפרשים ורומזים ככל העולה על רוחה. ואפילו עוברים על דברי אלוהים. הוא אמר לא תוסיפו, והם מוסיפים ומקרקסים ומפרפרים את הטקסט כדי להפוך את עצמם לאלוהים. עכשיו תראו בדיחה נוספת. יש מקובל שבתורה, לפחות מקובל על פי המסורת הרבנית, שיש 613 מצוות שאלוהים ציווה. 613. ולכן הרבנים בימי הביניים התחילו להוציא ספרים ולחפש ולתור מהם 613 המצוות הכתובות בתורה. נניח מצוות שצריך לגרש אישה, זאת מצווה. שצריך לחתן אישה, זאת מצווה. לבנות סוכה בסוכות, זאת מצווה. וכך הלאה הם התחילו לעבור על התורה ולמנות ולהגיע ל-613 מצוות. אלא מהי? לבעל ההלכות גדולות היו חסרים כמה מצוות, והוא לא הגיע ל-613, אז הוא מנה את מצוות חנוכה כחלק מתרי"ג המצוות. עכשיו פה זה ממש, זה תוספת בוטה וגסה. איך אתה בא וקובע שחלק מה-613 מצוות הכתובות בתורה זה חנוכה? כך כותב בעל ההלכות גדולות, והרמב"ם מלגלג עליו, פשוט מלגלג על בעל הלכות גדולות, וכותב בספר המצוות לרמב״ם בשורש א' את הדבר הבא. הוא אומר, איך ייתכן שזו מצווה מתרי"ג מצוות? הרי זה נעשה רק בבית שני. כל חנוכה זה מתקופת חשמונאי, מ-167 לפני הספירה. אז אומר הרמב״ם, ולבוא ולטעון, עכשיו הוא מלגלג על בעל הלכות גדולות, שכאילו משה בסיני לחש בסוד ליהושע, תדע לך שעוד מעט יחרד בית ראשון ויבנה בית שני, והחשמונאים ימרדו ביוונים, ואז הם יחדשו ויתארו את בית המקדש, ואז תדליקו נרות חנוכה. ואז יהושע סיפר לנביאים, ונביאים לזקנים, וזקנים לאנשי כנסת הגדולה. הוא אומר הרמב״ם, להגיד שזה ניתן מסיני וזה עבר בסוד מפה לפה, אומר הרמב״ם, איני רואה שמישהו ידמיין שמשה אמר זאת מסיני. וגם אני לא רואה זאת. מלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.